שלום, בסרטון הבא אנחנו נראה את התכונה הבאה. אם C נתון על ידי Z שווה ZT, T גדול שווה מ-A, קטן שווה מ-B, ונגדיר את העקום מינוס C על ידי Z שווה Z של מינוס T, T גדול שווה מ-מינוס B, קטן שווה מ-מינוס A, אז במקרה הזה האינטגרל של F על המסילה מינוס C DZ שווה לאינטגרל של F על המסילה C DZ, או יותר נכון על מינוס האינטגרל של F על המסילה C DZ. כן? אוקיי, בואו נראה את התכונה הזאת. נתחיל עם אגף שמאל. אז יש לי את האינטגרל של F על המסילה מינוס C DZ. אני צריך להראות שזה מינוס האינטגרל של F על המסילה C DZ. טוב, בואו נראה. נתחיל עם כאן. איך אני מגדיר אינטגרל על מסילה? זה התחומי אינטגרציה, זה מה ה-T שלי של המסילה זז עד מאיזה T עד איזה T, זה אצלנו ממינוס B עד מינוס A, F של המסילה כפול הנגזרת של המסילה. כן? F של Z מינוס T כפול Z כפול הנגזרת של Z של מינוס T. אוקיי. כל זה DT. עכשיו, זה כבר, אנחנו נכנס כאן עם אלמנטים חד-ממדיים. בסדר, אני יכול לעשות פירוק לחלק מהמשיבים מדומה, אבל מה הנגזרת של Z של מינוס T? זה הנגזרת של הרכבה, זה הנגזרת של Z בנקודה, כפול הנגזרת הפנימית, שהנגזרת הפנימית של מינוס T לפי T זה מינוס 1. אז הנה זה מה שכתבתי פה. את המינוס אפשר להוציא החוצה. ועכשיו, בואו נעשה את ההצבה הבאה, כן? T זה כבר עניין חד-ממדי. בואו נעשה את ההצבה U שווה מינוס T. אז DU שווה למינוס DT, כן? גוזרים את האגף של U לפי U, כותבים DU, את האגף של T לפי T, כותבים DT, הנה, ומבודדים את DT. אז DT שווה מינוס DU. עוד מעט נחליף את DT במינוס DU, ואת מינוס T אמרנו BU. רק נשאר לי להחליף את הגבולות אינטגרציה. אם T שווה מינוס B, אז אם U שווה מינוס T, זה אומר לי ש-U שווה B, ואם T שווה מינוס A, זה אומר לי ש-U שווה A. יאללה, בוא נחליף. הנה, החלפתי. עכשיו, שימו לב שהאינטגרל זה כבר גם עניין מאחד ממדי, אנחנו יודעים שאם יש אינטגרל מ-B עד A, זה כמו מינוס האינטגרל מ-A עד B. זה כמו מינוס האינטגרל מ-A עד B. נכון? אוקיי. מה עוד נשאר לנו? זה הכל האמת, כי מה זה האינטגרל מ-A עד B, F של Z DU כפול Z תג U? זה בדיוק ה-DU, זה בדיוק ההגדרה של האינטגרל של F על המסילה C. כן? נכון? F, אלה גבולות האינטגרציה, A עד B, F בנקודה, בעל המסילה, כפול הנגזרת של המסילה שלי, כפול Z תג U. זה בדיוק הגדרה של האינטגרל של F על המסילה C DZ. יש את המינוס מקודם, אז בדיוק יצא לי את הוכחת המשפט כמו שהם ביקשו. אז יפה, אז שיהיה לכם הרבה, זה בעצם נותן לי איזושהי, שאומרים לי כאילו מסילה שאני הולך אחורה, זה נותן לי איזושהי אינדיקציה איך אני יכול לעשות אותה. יפה, אז אחורה במחאות כמובן. אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. ואנחנו נשתמע. יאללה, חתכתי.